קו"ף, 11 שורות לפני הסוף. ממלכת האליל עם כל קסמי הקולטורה האלילית התנסו ויעודדו את החושך. ובהתלהבות אימוץ החיים התנערו התשוקות הגסות והמידות הרעות התעוררו. כלומר, נפלנו קשות מאוד כשהגענו לארץ במשך מאות שנים. המלכים, דוד, שלמה, הם היו צדיקים עליונים, אבל העם היה שבוי בממלכת האליל, ממלכות האליל, שלטון האלילות. האלילות היא השקפת עולם של שחיתות. חכמים אומרים, ידעו ישראל שעבודה זרה אין בה ממש, ולא עבדו אותה אלא כדי להתיר להם עריות בפרסיה. כלומר, האלילות נותנת לגיטימציה לעריות ושאר שחיתויות. אלא שזה היצר הכי חזק שבאדם, יצר לעריות. ממלכות האליל עם כל קסמי הקולטורה האלילית, כן. הסיפור של מנשה עם אחד החכמים, משהו שהיה יצר חזק לעבודה זרה עצמה, לא? ודאי, היה יצר הרע חזק לעבודה עצמה, אבל מה מושך בעבודה זרה? למה זה כל כך מעניין? למה? בגלל שעבודה זרה היא מתירה את היצרים. והיצר החזק זה עריות. מה? היה רק יצר עריות? איפה? לא היה כאילו יצר עבודה זרה, היה רק יצר עריות? אם לא היה יצר עבודה זרה, לא היה יצר עריות. לא, יוצא שיש רק יצר עריות. אין יצר עבודה זרה. לא, יצר עבודה זרה מתיר, אמרתי, יצר עריות ועוד הרבה יצרים. רק יצר עריות זה הכי חזק. אז אמרתי, לא אמרנו, זה היצר היחיד, אלא זה הכי חזק. לכן כתוב, עבדו עבודה זרה כדי להתיר עריות בפרסיה. גם דברים אחרים, אבל זה הכי חזק. אז יש קסמי הקולטורה האלילית. זה מקסים. זה מושך את האדם מאוד מאוד, העבודה זרה. היא מלטפת, מחניפה ליצרים של האדם. נותנת להם לגיטימציה. לא לגיטימציה. נותנת בהם קדושה. כלומר, להתנהל על פי היצר, זה אידיאלי, זה טוב, זה קדוש, זה טבעי, וכן הלאה. אז אני יכול בפרסיה? אם זה רע, אני צריך בצינה. לא, זה מעולה, זה אידיאל. אני אעשה ברחוב, איך קוראים לזה? מצעד. אני מתגאה מן השחיתות הזאת של יצר עריות. אני מצהיר בפני כולם שזה מה שאני עושה.
קיבלתי תמיכה, שמה תאמרו, אבל עכשיו אין עבודה זרה. זה לא מדויק, אומר הרב קוק, בהרבה מקומות. יכול להיות שעבודה זרה הרשמית לנשק פסל, זה לא קיים. אבל הלוז של עבודה זרה, זה קיים. הוא מסביר, הרב קוק, שעבודה זרה הראשית זה עבודת הפאור. וכל העבודות הזרות הם סניפים של עבודת הפאור. עבודת הפאור זה עבודת הלכלוך. זה דבר מלוכלך, ואני מאדיר את הדבר המלוכלך הזה. אין דבר יותר מלוכלך ממה שאדם פואר. ואם הדבר המלוכלך הזה הוא עבודת האליל, אז כל הדברים המלוכלכים בוודאי הולכים יחד. בגי מול בית פאור. משה רבינו הוא מול, הוא ההפך. אז זה עדיין קיים. עבודת הפאור עדיין קיים. עבודת הפאור זה עבודת הלכלוך, אבל היא מתכסה בבגדים יפים, בסברים יפים, בלגיטימציה יפה, באידאליזציה וכן הלאה. מוסבר גם בסידור עולתריה, פרקי אבות, פרק חמישי, קבורתו של משה רבינו. ויקבור אותו בגיא מול בית פאור, שם הוא מסביר בריחות מה זה הפאור, וזה מוסבר בעוד הרבה מקומות. אבל מספיק מה שיש שם. התנסו ויוררו את החושך. ממלכות האליל הן מתנסות. נראות חשובות מאוד ומעוררות את החושך. התורה זה ויור, זה חושך. ובהתלהבות אימוץ החיים התנערו התשוקות הגסות, המידות הרעות התעוררו. זה כביכול בשביל החיים. אדם הוא רוצה לחיות. השאלה מה זה חיים? אז ממלכות האליל, עם קסמי הקולטורה האלילית וכולו, הם אומרים מה זה אימוץ החיים? תשוקות גסות, מידות רעות וכולו. זה החיים. חיה, תן פורקן לכל נטיות החיים. רגע, וזה לא נטייה של חיים? זה כן נטייה של חיים. אבל זה כן נטייה טבעית. אבל האדם מורכב משניים. הוא אדם והוא בהמה. הוא מלאך והוא חיה. החיה שבאדם. ספר התניא פרק א', הנפש האלוקית, הנפש הבהמית. זה טבע, זה טבע. אבל הנפש האלוקית זה טבע אמיתי, והנפש הבהמית זה לא טבע אמיתי. אז מה הוא עושה פה? הוא תקוע, אבל זה לא טבע אמיתי. עבודה זרה היא מבטאה את החיה שבאדם, בטענה שזה טבעי. התגעשה חיית האדם. חיית האדם מתעוררת, מתגעשת חיית האדם.
עובדי עבודה זרה, כידוע, עבדו לבעלי חיים. מה הם משוגעים? הם מושחתים, אבל הם לא טיפשים. הם באמת חושבים שהפרה בהודו היא אל, שהעגל הוא אל, העגל הזה הוציא אותם ממצרים. היה עגל שהלך קדימה. הם עובדים לצון במצרים, הם עובדים לנחש, פרעה אלו נחש על הכובע. מה, הם מטורפים? לא. הם עובדים לכוחות שיש בבעלי החיים האלה. הם מזדהים עם הכוחות, הם מזדהים עם הנשר. נשר, סמל גרמניה, רומא, ארצות הברית וכן הלאה. הם יודעים שזה בהמה, אבל יש כוח חיים בבהמה, נכון? אז הם מזדהים עם כוח החיים הזה. זה הפירוש שהם עובדים על הבהמה. פרעה, הוא רוצה להיות נחש, כמו נחש, קושיה. גם לנו יש בעלי חיים על הדגלים. דן והוא אריה. גור אריה יהודה, דן נחש עלי אורך, נפלה לי היה לה שלוחה, בנימין זאב, הווה רץ קצבי, גיבור כארי, קל כנשר, אלך אל הנמלה, הצל. אז גם אנחנו אומרים תשובה, אנחנו אומרים צריך לאלף את הבהמה שבאדם. אפשר לאלף אותה. נכון, רץ קצבי. לעשות רצון השם. לא רץ קצבי לתיאטרון. גיבור כאריה. לקום בבוקר. קשה לקום. זה הטור. אז כנמר. לא לפחד, לא מרדיותינו. וכן הלאה. קל כנשר. קל. לסגור עיניים. מהר, מהר. לא לראות ברע. כלומר, אפשר לאלף את בעלי החיים. אפילו את החיות אפשר לאלף. אפילו את האריה אפשר לאלף. אריה זה חתול, אפשר לאלף. וקרקס, אריה מעולה. צריך להיזהר, אבל אפשר להיזהר. החיה שבאדם היא גדולה. בספר חשבון הנפש לרבי מנדל מסטנו, זה לאלף פיל. יש לו פיל בפנים. רק הוא אומר, תראה, כשאתה רוצה לאלף פיל, אתה חייב לאלף פיל. אם לא תאלף אותו, בפעם הראשונה שיתעצבן עליך, הוא ידרוך עליך ואתה גמרת את הקריירה. אבל אתה גם לא יכול לאלף אותו כזה, בתקיפות, מהר. הוא גם ידרוך עליך. צריך לאלף לאט לאט את הפיל. עכשיו אני אלמד אותך איך לאלף את הפיל שלך. לאט לאט, הנה נייר. הנה תוכנית אילוף, בסדר, טבלאות, לאט לאט לאלף את הפיל הזה. התגעשה חיית האדם. ויגדל שוויון הרוח ורפיון החפץ לכל ניסה ונאצל. הניסה והנאצל, האידיאלים העליונים, עבודת השם, זה לא מעניין אותי.
זה לא מלהיב, זה לא מגניב, זה לא משדיד, לא רוצה ללמוד, להתפלל. זה שיעמום, מה זה? מילא אם שרים ומנגנים, בסדר, אני לא אנטי. במקום ללכת לקונצרט, וגנר, זה קונצרט בית כנסת. זה פחות באיכות, אבל בסדר. אני רוצה ליהנות. ללמוד גמרא, לא, לא, לא. עד כאן, עד כאן. מוכן שיעורים. יש שיעורים מבריקים. האם אפשר, כמו שאחד שאלה לי אס-אמס, איך אומרים, שאלה למעשה, האם חייזר זה קשר? זה מעניין. או, זה, זה, זה אני מוכן לשמוע שיעור. אבל, אומר, שולח גד מבינת הים, לפני נחטף, לפני נחטף, לא, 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 לא. זה לא, זה לא. זה לא מעניין אותי, אבל תראה, זה דבר השם, מעניין דבר השם, בארון. שוויון הרוח, רוויון החפץ, לכל נישא ונאצל, לכל מרום וקדוש. זה לא מעניין אותי, המרום והקדוש והנאצל. מה מעניין אותך? מעניין אותי לתת פורקן ליצרים שלי. תשמע, ידידי, אני חי רק פעם אחת, והפעם הזאת אני מתכוון למצוץ עד תום. גמרנו את הנאות החיים. האם בגלל שאדם הוא חיה, האידיאלים נופלים? האם בגלל שהאידיאלים נופלים, אדם הופך לחיה? שני דברים נכונים. אם אדם הוא אידיאליסט עליון, הוא לא נופל. זאת חיה. אבל אם הוא חיה, זה שוחק. זה מעגל קסמים. אישה סוטה, אומר רש"י בשם חז"ל, זה בגלל חוסר קשר עם הכהן. אני לא אדם עילאי, הכהן הוא עילאי. שפתי כהן ישמרו דעת, זורה יבקשו מפיו, כי מלאך השם צבאותו. אני נפגש עם המלאך הזה, אז אני נעשה קצת מלאך. לא, לא אכפת לי מהכהן. אז זה אדמה אישה סוטה. תיקון אישה סוטה, ואל הכהן, אל הכהן, אל הכהן, אל הכהן. כהן מרים, מרים, מרים. לכן, ולכל מה שלמעלה מהחושים החומריים והדמיון הגס הנשען רק עליהם. עובד עבודה זרה, כל מה שמעניין אותו זה חושים חומריים. אבל אמרנו, זאת החוכמה. הוא מצפה את זה ברעיונות יפים. מצד הגאווה, זה מצד יצרד עריות. על זה אתה עושה מצד? מצד על יצרד עריות. יצרד עריות לובשים מכנסיים. לא, זה לא יצרד עריות, זה יצרה, זה דחופש. חופש, חירות, כבוד האדם, בלה בלה בלה, הבנתם? מחצלאות, שמלות יפות. כך הוא מביא שם, בעולת ראייה, לגבי עבודת הפאור. מצפים את זה ברעיונות יפים. אבל זה יצרד הרעיון. וזה חושים חומריים, ודמיון הגס, הנשען רק עליהם. דמיון זה כוח
באדם. אפשר לרומם, אפשר לדחדר. ביד נביאים אדמה. אבל יש גם דמיון גס. אתה קונה סמארטפון, יש 2 מיליון תחנות של דמיון, של תואבת עריות. רק 2 מיליון. דמיון גס, שפל מאוד. מזינים את הילדים הקטנים, בגיל 10 כבר הילדים מסתכלים את זה. 12. 12 מחצית הילדים מסתכלים בזה. זה מטורפים. דמיון גס. הנשען רק עליהם. רק על החושים החומריים. הדמיון גס מעוררים אותו על ידי שירה גסה, ספרות גסה, תמונות גסות, ובימינו סרטים יותר חזק מכל הרשימה הקודמת. אם כן, לכאורה, במצב כזה, אבוד. תשובה, כן, אבוד. הלכו רחוק מדי. אין דרך חזרה. כל באיה לא ישובון. כקיר ברזל וכעננים כבדים עמדו כל אלה. מה זה כל אלה? חיית האדם, שוויון הרוח, רוויון החפץ, דמיון הגס, חושים חומריים. נגד זריחת האורה האלוקית העליונה שחדרה כבר בקרניה אל תוך תוכה של הנשמה הלאומית ותחל העירה בכבודה. האורה התחילה לחדור. מתי? במדבר. מדבר, מצב עליון, אידיאלי, דור, המדבר. עמוד הענן, עמוד האש, והשכינה השורה, והמקדש באמצע המשכן. התחיל לחדור, כבר חדרה אל תוך תוכה של נשמה הלאומית. ותחל העירה בכבודה. והארץ העירה מכבודו. כבוד השם מאיר בנשמה הלאומית. הרי אז אנחנו מדברים כל המאמר. מהלך האידאות. אידאה אלוקית, אידאה אלוקית. זה התחיל, אבל זה הפסיק. כבר שום דבר לא חודר. יש כבר קיר ברזל ועננים כבדים. עמדו כל אלה נגד זריחת האורה האלוקית העליונה. שום דבר לא זורח. אז מה, זה ייאוש? לא. התאמצו ולחמו ונביאים, ניסו. לא מתקפלים. אבל כל המאבקים של כל הנביאים לא הועילו. כמובן, תמיד היו יחידים, צדיקים, בסדר, ידוע. אבל סך הכל לא הועילו. אבוד. וכמעט שחלפה לה במשך זמן מצער קצר האורה המבהקת של האידאה הלאומית ביחוסה להשפעה גלויה וכבירה של האידאה האלוקית עליה. כמעט הכל נמחק. נשאר קצת פה ושם. אבל זה כמעט נמחק היום. הקרנת האור האלוקי בתוך חיי האומה
הכל נחבא. האחרון שיצא מהמדינה יחבא את האור. חיבו. כמעט, כמעט. מן אז החל להתנודד. זה הכיסא האיתן אשר הוא קם על כיסא יסוד כיסא השם בעולם בכנסת ישראל שהוא קם הוא קם במדבר וגם הוא קם פה על דוד ושלמה אצל המנהיגים וישב שלמה על כיסא השם הכיסא הזה אשר הוא קם על למעלה כיסא השם לבית דוד דוד שלמה עשה יושפט הכיסא נפל אמרנו הכלל יתרומם המלכים יתרוממים העם נפל העם נפל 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 גם הכיסא נפל איתו הרעיון הלאומי החל להיפרד מיניקתו העזה משדה הרעיון האלוקי. הרעיון הלאומי, סדר החיים, צריך לנוק מן השדיים. בסדר, ספר שיר השירים, שדייך, שדייך, השדיים של האידאה האלוקית, הפסיק. גמרנו. הכל מטריאליזם גס, חומרנות, חומריות, חושים חומריים. כפי שמתואר בספר מלאכים, ישעיהו, ירמיהו, יחזקאל, יהושע, מתארים. מצב נורא ואיום. אומנם, האנושיות, כלומר האנושות, הרב קוק אמר אנושיות במקום אנושות ואנושות במקום אנושיות. זאת אומרת, לא הוא אמר, אז בשפה. אנושיות זה להיות בן אדם, אנושות זה כל בני אדם. אז פה צריך לומר את האנושות בכללה. לא הפרידה אז עדיין בהחלט. את הענף הלאומי משורשו הטבעי. המין האנושי לא היה אתאיסט לגמרי, חומרני לגמרי. הוא עדיין היה לו משהו רוחני. לא היו כאלה אתאיסטים. היה גם עבודה זרה זה מין רוחניות. אבל זה רוחניות מושחתת. אבל זה רוחניות. אלים, כוחות, וכן הלאה. משהו למעלה. האנושיות בכללה, כל המין האנושי על פני כדור הארץ. ומה זה נוגע לנו? רגע. לא הפרידה אז עדיין בהחלט, לא לגמרי הפרידה. את ענף הלאומי משורשו הטבעי. מה שורשו הטבעי? ריבונו של עולם. והתכונות הלאומיות עם הנטיות האלוקיות שימשו בערבוביה בהמון עמים רבים. היה קשר בין הדת ולא. באותה תקופה. ועוד הרבה הרבה תקופות. זה חדש, הפרדת הדת במדינה. איך קראו לזה? באירופה. ברית הקס
למזבח. הכס המלכותי, המזבח הדתי, המחובר. היו קיסרי רומא שאמרו שהם האל, צריך לעבוד אותם. האם רימו אחרים, רימו את עצמם, אבל כך הם אמרו, וכך האנשים האמינו. הכל היה מעורבב, דתיות ולאומיות. נו, זה בסדר. לא, דתיות מושחתת. האם זה ככה? עדיף לאומיות בלי דתיות. מאשר לאומיות מעורבבת בשחיתות דתית. המלך עושה כל נבלה, אבל הוא מלך בחסדי האל, אז אתה לא יכול לומר שום דבר נגדו. אז עדיף שלא יהיה אל, ונוכל לעשות פה סדר. מה? מה שקרה? כל המהפכות. בעולם המודרני. אבל אז היה מעורבב. לאומיות, סגנון החיים, המסחר, הכלכלה, החקלאות. הרמב"ם מביא, מורה נבוכים, ג', כשהוא מדבר על טעמי מצוות. ספרי החקלאות, החקלאות הנבטית, הנבטים. איך החקלאות הייתה מעורבבת באלילות? כי אם אני אעשה את הפולחן האלילי הזה, אז העץ מצמח וכן הלאה. הוא אומר, אין ספר עבודה זרה מתורגם לערבית שלא קראתי. והוא מביא דברים. נוראים ואיומים ומגעילים, זה נורא. אז האמינו שאם עושים טקסים אליליים, זה יצמח. והחקלאות זה הדבר הראשון בצרכים של האדם, לחם, אוכל. מעורבב הכל, במלחמה מעורבבת. והכלכלה והמלך, הכל מורבב בדתיות. אבל דתיות מושחתת. אבל מה הייתה תכונת ערכה של נטייה זו? נטייה דתית, נטייה אלוקית, לאנושיות במרחבי שדרותיה, נטייה חורה, פראית, מלאה, רשע וכסל. ושפלות חומרית. דתיות מלוכלכת. כמו שאמרנו, עבודה זרה. נטייה אחורה, פראית. מלאה רשע וכסל. ושפלות חומרית. מה אנחנו לא רואים גם היום? הנוצרים, איזה רשעים. המוסלמים, איזה רשעים. לא מדבר על הבודהיסטים ושם. פי עשר יותר גרוע. הנוצרים מה? אין הפרדת דת ומדינה במובן המודרני. זה המהפכה הצרפתית וכולו. רק הנוצרים אמרו שהדת נותנת לקיסר לשלוט בעולם הזה. והתורה לא מתערבת בשלטון הזה. אשר אך ניצוץ קלוש, בלתי נרגש של הוראה. כוחנית, מחי אותה תחת גלי הזוהמה הרבים אשר כיסוה. פירור, ניצוץ. כוחני, הכוונה לא שיש לו כוח, אלא בכוח.
זה לא בפועל, אלא זה בכוח. יש ניצוץ אלוקי, גנוז, בתוך מחמני הנשמות של העמים, אבל זה לא בא לידי ביטוי. הדת שלהם היא מושחתת. אם אני בפירוך קטן טוב. אבל מה זה מעניין אותנו מה שיש אצל העמים? כנסת ישראל מחוברת היא בעורקים ידועים לגבייה האנושית הכללית וסובלת את מחובה כל זמן שלא תתנסה לשלול מסילתה האלוקית המיוחדת לה אשר על ידה תהיה קשורה בגבייה הכללית קישור של השפעה רוחנית לטובה ולא קבלה גם לרע. אנחנו מחוברים למין האנושי. אמנם האידאל הוא עם לבדד ישכון, אבל בפועל זה לא ככה. עם ישראל היושב פה בציון הוא מושפע על ידי התרבות האמריקאית והתרבות האירופאית והתרבות הלא יודע מה. הוא מושפע באופן מודע או לא מודע. אנחנו לא חיים על הירח מנותקים אחרים. אנחנו מושפעים מאוד מאוד בלי ששמים לב. מושגים, מחשבות, חשיבה, השקפת עולם, זה חוזר. אז החרדים בונים חומות, חומות גבוהות, אבות, שזה לא יגיע. זה מגיע. זה עובר דרך הקירות, דרך החומות, דרך הכל. לא אצל כולם, יש גם הרבה צדיקים קדושים שם. אבל הרבה זה מגיע. מחוברים בעורקים ידועים. עורקים תרבותיים גלויים. ועורקים נשמתיים סמויים. כי כל הנשמות של כל המין האנושי מחוברות יחד. ואם אתה עושה מצווה, אתה מקדש כל המין האנושי. ואם אתה עושה עבירה, אתה מלכלך את כל המין האנושי. ספר נפש החיים, שער א' פרק א', שלא אמר אדם, מי אני? החדל והדל. לא נכון. יש לך השפעה על הכל. בסוד אחדות הנשמות. וכמובן הקרוב קרוב. אתה יותר משפיע על עם ישראל מהגויים, ויותר משפיע משפחה שלך מכל עם ישראל. בסוד אחדות הנשמות. וגם באופן גלוי. התרבות מגיע לכל מקום. התרבות האמריקאית, השירים, במקצבים, מקצבים. שירי קודש, במקצבים, פראיים וגסים, אמריקאים, שהם בעצמם מקצבים שהגיעו מאפריקה. מקצבים אליליים. מסביב לאש. פם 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 פם. איך קוראים לזה? רוק אנד רול, ג'אז, בלוז, וכולו וכולו. זה מקצבים אליליים שהגיעו עם הכושים לאמריקה ונעשו אמריקאים עם הזמן. ואחר כך זה פשט בכל העולם. אנשים שרים שירי קודש עם מקצבים פראיים. המילים לא משפיעות. המקצב הוא משפיע הרבה יותר מהמילים. זה לא שווה. פעם מישהו אמר לשפחו של הרב שלמה קרליבך, לא יצא לו רוק מן הפה. מנגינות עדינות שקטות,
לא, זה פירי אדם. התרבות חודרת. אפילו המנגינות של התפילה, של תפילת ימים נוראים, זה מנגינות שפלות שמגיעות לא יודע מאיפה. אפשר, זה גדולי החסידים. היו מגיירים מנגינות של קוזאקים. בסדר. אנחנו לא במדרגה שלהם. ולא גיירו כל מנגינה. גיור צריך את זה. עבודה קשה. צריך בית דין. אז אנחנו מחוברים למין האנושי. לטובה ולרעה. פה הוא אומר, מחוברת היא ברקים ידועים לגביעה האנושית הכללית, וסובלת מחווה. מחווה הכוונה, קלקולים, שחיתויות. כל זמן שלא תתנסה לסלול מסילתה האלוקית המיוחדת לה, אנחנו נסלול את המסילה שלנו, אשר על ידה תהיה קשורה בגביע הכללית. איך? קישור של השפעה רוחנית לטובה, ולא של קבלה גם לרעה. זה הנאום של הרב קוק, בפתיחת האוניברסיטה, שמודפס בספר, למאמרי הראייה. אנחנו צריכים להיות אוניברסיטה, היא מחוברת כל אוניברסיטאות. יש חיבור של קבלה, יש חיבור של נתינה. חיבור של קבלה, מדעים. בוודאי צריך ללמוד מדעים, מהגויים. מודרניים, מדעים, פיזיקה, טכניקות, מתמטיות, טכנולוגיה, ודאי, ודאי. זה דלת כניסה. יש דלת יציאה אליהם, מוסר, ערכים. זה הם לא ילמדו אותנו. זה אנחנו נלמד אותם. כמובן, זה לא מה שקרה. ההשפעה המקולקלת חדרה בפנים. אבל זה האידאל, כן. שמעתי פעם איזה דבר קורה שאמרו שהגויים צונעים אותנו בגלל שאנחנו מלמדים אותם מוסר. כן, זה כתוב בספר אורות. הם לא אוהבים לשמוע מוסר. ברגע שאתה אומר שאנחנו צריכים להעיר מוסר, השאלה אם אנחנו צריכים ללמד או שאנחנו צריכים... ללמד, להעיר וכו' וכו'. אז הם ישנו אותנו, אז ישנו אותנו, אז מה נעשה? בגלל זה לא נלמד אותם. בוודאי. סיני, סינה. ירדה סינה לעולם. לא כל הגויים, יש גם גויים אידיאליסטים. שמחים מאוד. אז לכן, הקבלה צריכה להיות זהירה. לקבל מדעים כן, לקבל תרבות רעה לא. והשפעה מדעים, אין לנו מה להשפיע, אנחנו מדינה צעירה. אבל להשפיע תרבות של מוסר, קדושה וטהרה. כן. ודאי, אבל לא בזמן ייסוד האוניברסיטה העברית. לעתיד לבוא, כן, אבל כרגע עוד לא. כרגע, מה... אין פה אנשי מדע, מה אתה רוצה? צריך לקבל מחוץ לארץ, ללמוד הרבה מדעים. עכשיו, ברוך השם, התקדמנו בזה, במדעים. אבל אתה לא בדרגה של מדעים כמו ארצות הברית, גם היום. על פי שעברו 100 שנה. אבל בינתיים, זה לא היה ככה. בינתיים ספגנו תרבות רעה מהגויים. קושיה.
אז למה נכנסנו לארץ ישראל? למה לא נשארנו במדבר? כי צריך להיות ממלכת כהנים וגוי קדוש. אם כבר תשאל שאלה, למה אדם נולד? למה נשמתו לא נשארת בשמיים? אותה שאלה. זו דרך ארוכה. טוב, עד כאן.